בעוד צהל ממשיך לבנות את המכשול שצפוי למנוע חדירת מנהרות טרור לשטח ישראל, בפיקוד הדרום גילו בימים האחרונים מנהרה חדשה שנחפרה לתוך שטח ישראל. בצהל אומרים כי המנהרה התגלתה בזכות הטכנולוגיה הפרוסה בשטח, ומיד אם היא מצאה הוחלט להשמיד אותה ולנטרל את האיום. בשעות הצהריים פעלו הכוחות בשטח, והמנהרה שחדרה לשטח ישראל מאזור חאן יונס פוצצה ונוטרלה. לא ברור אם היו בה פעילי טרור, מה שכן ברור זה שצהל יעלה את הכוננות מחשש לתגובה של חמאס, למרות העברה כי פניו של צהל לא להסלמה. בשום שלב לא נשקף איום מאותה מנהרת טרור בבנייה לתושבי עזה, אנחנו זיהינו אותה בזמן ועשינו מה שהיינו צריכים לעשות בעיתוי הכי נכון. חשיפת המנהרה והפצצה של צה"ל מעבירה מסר לחמאס כי הנשק האסטרטגי שלו כבר לא מאיים על ישראל. אנחנו רואים בחמאס אחרי לכל ניסיון לפגיעה בריבונות שיוצאת משטחו על ידי אנשים שכפופים לסמכותו, ואנחנו נמשיך להגן על גבולות ישראל. הפיצוץ המבוקר נערך בשטח שלנו. זה הייתה הפרה בוטה של הריבונות, וזה מוכיח שלמרות הפיוס הפלסטיני רצועת עזה נשארה ממלכת הטרור, ומבחינתנו האחריות היא ללא ספק על חמאס השולט בעזה. עם סיום בניית המכשול וביסוס המודיעין בגזרה, צהל יוכל להבטיח שקט לתושבי עוטף עזה לפחות מן האיום הזה.